הוא הסתבך בשנים האחרונות עם אמירות כלפי הציבור הדתי-לאומי וחזר בו, לפחות פעמיים, אולי יותר. אבל בשבילנו הוא בראש ובראשונה סופר ומשורר, וגם פרופסור לספרות עברית באוניברסיטת בן גוריון בנגב. אנחנו לא מחפשים אצלו כותרות סנסציוניות או התנצלויות פומפוזיות, אנחנו רק רוצים לדבר בעברית, השפה שהוא וגם אנחנו אוהבים כל כך, על החברה הישראלית, על הנוער, וגם על ספר חדש, לפנים מן הווילון, 8 קריאות באגנון. שלום, חיים באר, תודה רבה שהגעת לאולפן שלנו. שלום, שלום רב. אז לפני שנדבר על הספר הטרי והחדש, ברשותך נחזור קצת אחורה לילדות שלך, לרגעים שבהם השפה שלך התהוותה, ואם תסכים ותהיה מוכן לחזור ביחד איתנו ותספר לנו על אבא שלך שעלה מקייב ופחות דבר את השפה העברית, ואיך אתה בכל זאת מצאת את דרכך בתוכה. אוי, זה סיפור, סיפור של הגירה. למרות שאימי היא דור שישי בארץ, אבל השפה הבסיסית שלה הייתה יידיש, והעברית היא קנתה אותה לאט לאט. בשבתות היא הייתה יושבת וקוראת מילון עברי. כל שבת היא הייתה קוראת איזה קבוצה של עמודים. אבא שלי דיבר, הייתי אומר, בז'רגון. היידיש הייתה טובה, היידיש וולינית, רוסית, אבל הוא רצה לדבר עברית, ואני ממש התביישתי, כי הוא היה, היו ילדים משתובבים, חברים שלי, אז לבנים הוא היה פונה בלשון נקבה, ילד, תלכי מפה. ולילדה הוא היה אומר, ילדה, תשב פה. זה עורר כמובן להג. אני אגיד לך יותר מזה. בעשרת ימי תשובה, בין ראש השנה ליום כיפור, המורה בכיתה ב' שאלה אותנו, התלמידים, כל אחד, התלמידות, ספר מעלה, מה עשינו בערב ראש שנה? וכשהגיע אליי, אמרתי שאני הלכתי עם אבא שלי לפוסטה הראשית ברחוב יפו, כדי לשלוח דפשה לסבתא שלי בנהלל. המורה הזעיפה פנים ואמרה, בעברית אומרים, הלכתי עם אבא שלי לבית הדואר המרכזי ברחוב יפו, כדי לשלוח מברק לסבתי. אני, באותו רגע, אני הבנתי שאם אני רוצה לנצח בקרב, אני חייב, הדבר הראשון שאני צריך לעשות זה ללמוד עברית, לא העברית של הבית, שהייתה עברית מאוד אינטימית, מאוד יפה, הלוואי שהיום הייתי יכול לשחזר אותה כסופר, והחלטתי שאני, תהיה לי עברית וכמו שצריך. ושם גם התחלת לכתוב או שזה הגיע? לא, זה היה, הייתי ילד, אבל זה מאוד מזכיר, למשל, נבוקוב, הסופר הרוסי, שכתב אנגלית, האנגלית המופלאות ביותר שיש, או ג'וזף קונרד, שהיה פולני וכתב אנגלית. זאת אומרת, מהגר לפעמים העברית שלו או השפה החדשה, היא הרבה יותר מושלמת. זאת אומרת, אדם שנולד תוך העברית, עושה איתה מה שהוא רוצה. כן, ובאמת, פחות או יותר באותו זמן, הרבה לפני שכתבת את הספר שעושה כולו באגנון, ובכלל הפכת היום לאדם שחוקר ומכיר היטב את שי אגנון, אבל תספר לנו, תחזור איתנו לרגע שבו לראשונה פגשת בו. אני פגשתי בו במקרה. אני הייתי כבר נער, נער אוהב ספרים. הוריי מאוד העריכו את אהבתי לספרים, והקופה המשפחתית הייתה פתוחה. הייתי יכול לקחת כמה כסף שאני רוצה כדי לקנות ספרים. והיינו במצוקה, אבל והלכתי, הייתה חנות בשם האור במאה שערים, של אדון רובינשטיין. חנות הזאת של, והוא נתן לי, הוא מאוד אהב אותי המוכר, ואני ככה נברתי, דבר מאוד מוזר, נער עם כיפה סרוגה בתוך חנות שחלקה חרדים וכו', והיה שם, באחת הפעמים היה שם אדם שנראה כמו איזה פקיד לשעבר
עם חליפה ועניבה ומקבעת וככה, ואני לא יודעת מי זה, והוא רואה שאני נער מתעניין, אז הוא שואל אותי, איך קוראים לי? אמרתי לו, אז הוא אומר, ומי היה סבא שלך, אבא שלך? אז אמרתי, ומסבא שלך? וככה הוא חקר אותי, ואני ידעתי כמעט 7-8 דורות אחורנית לומר מאיפה אני בא, ואומר, נו, ואחרי שכבר הייתי בדור השמיני על האחור, אז הוא אומר לי, נו, אז אמרתי לו, לא יודע, אז הוא אומר, אמר את המשפט הבא, חייב אדם לדעת מי היו אבותיו ואבות אבותיו לפחות עד אדם הראשון. כשכמובן האירוניה או הברק זה הלפחות. אם הוא היה אומר עד אדם הראשון, לפחות, מה היה לפני אדם הראשון? אחרי שהוא הלך, המוכר רומשטיין, רב אברום, אומר לי, תגיד, אתה יודע מי זה? לא, אז הוא אומר, זה הסופר עגנון. וזו הפעם היחידה, מאז לא ראיתי אותו, אבל כל ימי אני קורא. אני לא בטוח שהייתי רוצה לפגוש אותו יותר. זאת אומרת, עגנון, הדבר אולי הכי מרתק אצל עגנון, זה המפעל הספרותי שלו. ולאו דווקא האיש, זאת אומרת. ואם אנחנו מדברים על המפעל הספרותי שלו, והספר שאתה מוציא עכשיו, לפנים מן הווילון, למה דווקא עכשיו? תראי, עכשיו כי אני שנים עובד על לנסות להבין, הייתי אומר, התחלתי מהציונות הדתית, ואני חושב שהיום אני בין המעטים שיש לי יתרון יחסי, וזה שאני גדלתי בבית של תורה, למדתי בבית ספר שפתחו לפנינו את הדברים. אני כמובן טיפחתי ולאורך השנים, אני כבר לא ילד, והשנים רבות אני עוסק בזה, והבנתי שאי אפשר להבין את עגנון בלי להבין את האינטרטקסטואליות שלו, את השפה הסמויה, את מה שמסתתר מתחת למילים, כי הוא סופר מאוד מדויק. אני אתן לך דוגמה, למשל, בפתיחה של אתמול שלשום, הוא אומר, כשאר אחינו, אנשי גאולתנו, בני העלייה השנייה, הניח יצחק קומר את עירו ואת ארצו ואת מולדתו, ועלה לארץ ישראל לבנות אותה מחורבנה ולהיבנות ממנה. ומי שיש לו אוזן עברית, כמוך, כמוני, שלמדנו ספר בראשית, אנחנו שומעים את לך לך מארצך ומולדתך ומבית אביך. אבל צריך לראות מה עגנון עשה. הוא לקח, הניח יצחק קומר את עירו ואת ארצו ואת מולדתו, ואתה צריך לשאול את עצמך, איפה הוא שינה? והוא משנה, והוא למשל אומר, את בית אביו הוא לא מזכיר. זאת אומרת, שהקורא צריך להבין מכלל הן את הלאו, או מכלל לאו את ההן, הוא לא הניח את בית אביו. אבל מצד שני, יש פה עוד דבר, ואני לא אעלה אותך יותר מדי, ואת הצופים שלנו, כשהוא אומר, הניח את עירו ואת ארצו ומולדתו. התחביר הוא את. זה לך מ. ואיפה יש לנו... בתנך נדמה לי מקום אחד בלבד של 3 פעמים את, קח את בנך, את יחידך אשר אהבת, את יצחק. ובעצם כבר בהתחלה עגנון ברמז, מתחת לפני השטח, הוא בעצם אומר לך, עולי, לקוראים, שימו לב, הוא חושב שהוא יוצא למסע גדול, הוא חושב שהוא יוצא לכבוש את העולם כמו אברהם אבינו, אבל בעצם הוא ילך לעקדה. וסוף הספר, סופו של יצחק קומר האומלל, שכלב חוצות מטורף מושך אותו, הוא חולה בכלבת, קושרים אותו בחבלים, כמו בעקדה עוקדים אותו, והוא מת. זאת אומרת, ואני יכול להראות לך 10 דוגמאות מופלאות כאלה. והבנתי שהיום, חבל שאני את היכולת שלי המסוימת הזאת
שאולי הולכת ופוחתת. כי פעם היו בארץ, בחברה היהודית, משכילים יהודים שהם קראו ספרות יפה, הם עסקו בספרות יפה והם הכירו את המקורות. והיום קורה לנו משבר תרבותי. היפרדות כזה. כן, שמי שיודע את המקורות לא קורא ספרות מודרנית, מי שקורא ספרות מודרנית לא מכיר את המקורות. ואני אחד מהאחרונים על הגשר הזה, שלי הוא מאוד יקר, ומכאן גם מה שהתחלת את המפגש איתי, שיש לי טענות קשות. אז לפני שנגיע לטענות עצמן, אני רוצה עדיין להישאר על התפר בין עגנון לבינך, אם זה בסדר. ואתה אומר, פחות מעניין אותי עגנון האיש ויותר עגנון הסופר, אבל אנחנו מכירים את חיים באר ויודעים שאתה יודע להתבטא כאיש ולא רק כסופר מול מה שאתה רואה במציאות, ויוצא לך מדי פעם לערער מה הוא היה אומר על מה שאנחנו רואים מולנו? תראי, זאת שאלה קשה. אנחנו יודעים שאחרי 67, אחרי מלחמת ששת הימים, עגנון, כמו אנשי ספרות חשובים ומרכזיים אחרים, שאני אמנה רק לפחות כמה מהם, זה היה עגנון, זה היה הזז, זה היה משה שמיר, זה היה נתן אלתרמן. בואי, אני אומר לך, אני מציג לפנייך את גדולי הספרות העברית, והם כולם היו בעד ארץ ישראל השלמה. אני חושב שהם לא הבינו את המחיר, שהיום אנחנו רואים איזה מחיר זה גובה, אבל מה היה קורה לעגנון? האם הוא היה דבק בתפיסה הראשיתית הזאת, או שהוא היה מה שנקרא מתפקח או משנה דעתו? קשה לדעת. ואם חוזרים רגע אליך, גם כסופר, גם כאיש, ואולי באמת על התפר בין שתי הפוזיציות האלה, אני חושבת שהרבה מהביקורת שנשמעת כלפיך לפעמים על ההתנסחויות שלך, היא דווקא בגלל היותך סופר. וכשאתה בוחר להשתמש במילים מסוימות, אנשים רואים אותך כאיש רוח, כאיש מילה, אז אולי זה כואב אפילו יותר, אתה מבין את זה? תראי, א', שכואב... בואי נגיד לך איפה אני, על מה אני מצטער. אני לא מצטער שהדברים שלי מחייבים. אני מצטער שאם אתה משתמש במילים או בניסוחים מסוימים, במקום להקשיב לך ובמקום לנסות הייתי אומר, לנסות להקשיב ואולי לקבל את עמדתי, במקום זה אנשים נעתמים ונעלבים, ונעים ברוגז. אני עכשיו חוזר, כשאני יושב איתך, אני חזרתי ממפגש במלון קרמים עם קבוצה מאוד מעניינת של הציונות הדתית, עם ציונות דתית מתונה, היו שם אנשים נפלאים, בראשם היה יהודה גלעד, שהוא החתן של הרב יהודה עמיטל, ואני נורא הייתי מאושר, כי הם אמרו, אנחנו רוצים לשמוע אותך. זאת אומרת, אנחנו לא באנו לריב, אתה לא באת להעליב, אנחנו יושבים ומדברים. והם הביאו איתם גם כעס, או רק באמת רצון להקשבה? הם הביאו מה שהם הביאו, אבל כשאתה רוצה להקשיב... אגב, יש משהו, בואי נגיד, שאני לא כל כך מרוצה, תראי את כל השיח הישראלי. תראי איך וטורי מדבר, ותראי איך היא מדברת, ואיך הוא מדבר, ואיך... ולכולם זה בסדר. ותראי איך ערוץ 14 משתולל, והם מנבלים ומנעצים ומחרפים את, את האחרים. וזה עובר בשלום. ואם מישהו מהמחנה השני, מיד צולבים אותו, ורבים איתו, ומחרימים אותו, וזה... יש פה איפה ואיפה. זה לא אומר שאני מצדיק את מה שאני אומר. אני אומר שקשוט עצמך תחילה. זאת אומרת, אני מצפה שאם האנשים האלה ירסנו אולי גם את ואטורי, ירסנו את גפני, ירסנו את
את הפיות האלה הנוראים ששם מנעצים ומחרפים. כן, ובשביל להיות כנים וישרים, אז חייבים לומר שדברים דומים מאוד. אתה השמעת לאורך שנים, גם בשפה יותר נעימה לאוזן, אחת הפעמים שעשית את זה הייתה באזהרה שפרסמת ב-2014 במגזין ליברל. ברשותך, אני אקריא לך את הדברים. כתבת אז, אני דג יהודי, זה הים שלי, ובים הזה, בעצם באוקיינוס הזה, יש אזורים סוערים ויש שקטים. יש גם משולשי ברמודה, הרי אסון. היו מי שאמרו על כהנה שאינו יהודי, אבל כהנה יהודי הוא אחד מאותם משולשי ברמודה שלנו, אזור של סרטונות וסכנות שאותו צריך לעקוף, אבל אין לנו ים אחר. זה נכון. אני חושב שבאמת, נקרא לזה, בארון הספרים היהודי, יש המון התבטאויות. יש, והחוכמה היא, אנחנו תרבות של, תראי, אין אומה ולשון שיש לה רצף תרבותי כמו החברה היהודית. זאת אומרת, היוונים הייתה להם תקופה יפה, עכשיו הם שותים אוזו והם רוקדים בקברטים. אבל רצף, איך אמר דיזרעאלי, כשהאבות שלנו כתבו את התורה או קיבלו את התורה, ההורים שלכם עוד היו היו קופים על העצים. זאת אומרת, וברצף הזה יש המון המון דברים. והחברה הישראלית צריכה להחליט מהי הלכה ומורים בה, ומהי הלכה ולא מורים בה. ואולי זה שאני דיברתי כל השנים בלשון מאוד מתונה, ובלשון איש לא הקשיב, איש לא הגיב, איש לא אמר דבר. אז וברגע שאני כבר, איך אומרים, המים בסיר רתחו והמכסה אף, אז כולם אמרו, איך חיים באר מדבר. כשאני דיברתי בשקט לא הקשבתם לי, לא רציתם לשמוע. אני כאן כל הזמן, ואני מדבר כל הזמן, ואני עוסק כל הזמן, ואני מלמד, ואז בסדר, מה לעשות, זה מה שיש. ואותה ציונות דתית מתונה שהזכרת ממש לפני כמה דקות, אתה כאדם שבא מהעולם הזה, כשאתה מסתכל עליהם, אתה מרגיש שיש להם מספיק כלים, שהם עושים מספיק מול הקיצוניות והמשיחיות שכולנו רואים? לא יודע, הם התקווה היחידה פה. בעיניי, אם את שואלת אותי איפה התקווה האמיתית, איפה, תראי, יש משולש שנקרא עם ישראל בארץ ישראל על פי תורת ישראל. הדאגה העיקרית היום של כל הקבוצות האלה, לא המתונות, זה ארץ ישראל. והם הולכים ומאבדים את עם ישראל. עם ישראל הולך ומתרחק, לפחות חלקים אדירים, הולכים ומתרחקים מהם. ויופי, יהיה לכם, נקרא לזה, מרחב, כולל דרום לבנון, וכולל רצועת עזה, וחזרה לגוש קטיף, ולא יהיה לכם עם. תסתכלי כמה אנשים עוזבים את הארץ, כמה אנשים מאוכזבים, ואף אחד לא חרד על גורל העם. ואני חושב שצריך לחשוב, אני איש הציונות הדתית, זה שאני הולך בלי כיפה כי היא שקופה לי, אבל אני חושב שאין יכולת לקיים אומה עברית יהודית אמיתית בארץ בלי ארץ ישראל. לא חייב להיות בכל ה... זה יכול להיות טיפה יותר קטן. על פי תורת ישראל, ולא בפראות, ולא בכפייה, ויהיה עם יהודי. כי אוטוטו אנחנו אולי עלולים לאבד את העם היהודי. ועל זה יצטרכו לתת דין גם בשמיים. על איבוד העם היהודי הזה. זאת אומרת, הירידה הנוראה, תראי, יש לי חבר שהיה גיבור ישראל, הוא קיבל את אחד מהעיטורים החשובים, וביתו שהייתה קצינה בצבא עכשיו חיה בפורטוגל. ואני מבכה את זה. ואיך אומרים, זה רק דוגמה, טיפה בים. מעניין, אתה לקחת אותנו מאותו משולש ברמודה למשולש אחר, ודברים מאוד מעניינים, ולקראת סיום אני חייבת לשאול אותך, אנחנו רגע אחרי שבוע הספר, וכמובן גם
הספר החדש שלך שאתה מראה לנו ודיברנו עליו כאן, ומעניין אותי לשמוע מנקודת מבטך כסופר ואיש מילה שראה את ימי הזוהר של הספרות ואולי קצת את התנועתיות. הרי אם אתה מסתכל על הצעירים היום, לא רבים מהם בזמנם הפנוי יבחרו לשבת ולפתוח ספר. כשאתה רואה את התהליך הזה, איך הוא נראה מהעיניים שלך? תראי, כשהמציאו את הצילום, חשבו שהציור גמר את חייו. כשהמציאו את הקולנוע, חשבו שהתיאטרון גמר את חייו. כשהמציאו את הדיסקים ואת התקליטים, חשבו שהקונצרט גמר את חייו. והתברר שלא. הדברים האלה למדו לחיות חיים חדשים. גם הספרות תוכל להתארגן מחדש. אבל אני רוצה להגיד משהו כאילו אופטימי, בצורה מטורפת. אנחנו נמצאים בתקופה איומה. אבל אני גדלתי, אני נולדתי חודש לפני שהסתיימה מלחמת העולם השנייה, ב-45, בפברואר. אני הייתי ממש, גדלתי אחרי השואה. ואם אחרי שואה כזאת, שלא הייתה כדוגמתה, בתולדות אף עם, ששכבות שלמות, מיליונים של בני אדם הושמדו בצורה תעשייתית, הצלחנו להשתקם, והצלחנו לקום, אנחנו נוכל גם אחרי השמחת תורה האיומה, היום, השבעה באוקטובר, השבת השחורה הזאת, שבעיניי זה שמחת תורה בהיפוך, אם אנחנו רק חפצי חיים, ואם אנחנו תאבי חיים, ויש לנו דאגה אמיתית לעם, ולתורתו של העם, ולארצו של העם, מתוך איזון, אנחנו נוכל להשתקם. תודה על הטון האופטימי הזה לסיום, ובכלל על הדברים שלך, ועל העובדה שהגעת לאולפן שלנו, חיים באר. תודה רבה לך. תודה רבה לך. תודה גם לכם, הצופות והצופים, ותודה מיוחדת לשותפות ולשותפים שלנו. הערוץ הזה קיים רק בזכותכן ובזכותכם, ואתם מקבלי ההחלטות. תחזירו את החטופות והחטופים הביתה עכשיו. נגמר להם הזמן, נגמר להם האוויר. עכשיו זה הזמן. Mm-hmm.